שלום לכם וערב טוב. שישה חודשים אל תוך המלחמה, עשרות שיגורים מלבנון אל עבר הצפון, כשבמקביל צה"ל קיים היום תרגיל פתע למלחמה נרחבת בצפון. קבינט המלחמה שהיה אמור להתכנס הערב בוטל, זמן קצר לפני שאמור היה להתקיים, כדיון המשך לדיון הקודם שעסק בשחרור החטופים. כאמור, הדיון המתוכנן הזה מתבטל אחרי שראש הממשלה היה עסוק ביממות האחרונות בגיבוש פתרון למשבר המתגלגל של החוק למתן פטור גורף מגיוס של צעירים חרדים. שוב, בעיצומה של מלחמה. אנחנו מיד נהיה עם כל העדכונים על המשבר הזה והמשמעויות של צו הביניים שהוציא הערב בגץ, אבל נפתח איתך, תמר, עם המשמעות הזאת של צו הביניים שמוצא ממש הערב הזה לפני זמן קצר. כן, תעלי, אז זו דרמה גם אם היא הייתה צפויה, צו ביניים שמוציא בגץ, בעצם לעניין התקצוב, כספי התמיכות לישיבות, ובעצם מיום ראשון הקרוב, סליחה, מיום שני הקרוב, מוקפאים אותם כספים. הממשלה לא יכולה להעביר כספים לישיבות שתלמידיהם מחויבים להתגייס, אך לא עושים זאת. יש לך חריג, יש מקרים שאפשר יהיה להמשיך ולהעביר כספים, אבל זה בשוליים, העיקר הוא כאמור הקפאת התקציבים. בגץ אומר שהוא עושה זאת על סמך עמדת היועמ"שית, כלומר מה שהיה ידוע מלכתחילה. ברגע שאין חוק, וברגע שאין חוק באופק הקרוב, לא מראים משהו עם יעדים, עם מכסות, אז בעצם אין סמכות לפתור מגיוס. וכשאין סמכות לפתור מגיוס, אין סמכות גם לממן את מי שלא מתגייסים. זה צו הביניים. השאלה אם ומתי הוא יהפוך לצו קבוע, כלומר למצב הסופי, ואת זה כנראה נדע תלי במאי. באותה החלטה של בגץ אומרים שיהיה דיון בהרכב מורחב של 9 שופטים בחודש מאי, ואז גם ידונו בסוגיית הגיוס של החרדים, ובינתיים גם המדינה תוכל להשלים את תשובתה. ועוד משהו בעניין הזה, אין בצו צו שמורה לגייס מיידית את כל החרדים, אבל ברור שההנחיה לצבא היא להיערך לאפשרות הזאת. אז בואו רק ננסה להבין, הצו הזה ותוקפו, את אומרת במאי, מי יוזם את השלב הבא למעשה בצו הזה? זה בית המשפט, זו הממשלה, זו היועצת המשפטית לממשלה? אז לוחות הזמנים כבר סורטטו בהחלטה של בגץ היום. Mm-hmm. כאמור, קודם כל הוא אומר, תראו, מכיוון שאין יותר חוק ואין יותר החלטת ממשלה מ-31 במרס בחצות, ב-1 באפריל אין יותר גם תמיכות. שזה ביום שני. שזה ביום שני. עכשיו, לגבי העתירות עצמן, כלומר, לגבי הצעדים שהם לא צעדי ביניים, אלא ההחלטה הכוללת, זה כבר צריך להיות בהרכב מורחב של שופטים, ולא קבעו תאריך, אבל אמרו זה יהיה בעוד כנגיד חודש עד חודשיים, בחודש מאי, ובהתאם ללוח הזמנים הזה, למועד של הדיון, יקבעו אחורה, יגזרו אחורה, מתי יוגשו התגובות. מיכל שמש, אתה מצטרף אלינו בעניין הזה, וזה כאמור בהמשך לתגובה שמוציאה היועצת המשפטית לממשלה, שקובעת למעשה שיש להתחיל לאכוף את הגיוס עצמו על בני ישיבות, גם את זה לאכוף כבר החל מהשבוע הבא. נכון, טלי, אנחנו נמצאים בעיצומה של דרמה פוליטית אמיתית. ההחלטה הזאת של בגץ מהדקות האחרונות עשויה לטלטל כפשוטו את המערכת הפוליטית. אני רוצה להקריא לך הודעה שאנחנו מקבלים ממש ברגעים האלה מטעם יושב ראש ש"ס דרעי. הוא למעשה ראשון מחברי הכנסת החרדים שמגיב לאותה החלטה של בגץ, ודרעי אומר, צו הביניים שנתן בגץ לשלילה מיידית של תקציבי הישיבות הוא אות קין והתאמרות חסרת תקדים בלומדי התורה במדינת היהודים, דווקא בימים שבהם עם ישראל זקוק לרחמי שמיים בדרום ובצפון. בסיום ההודעה הזאת כותב דרעי, ואולי כאן גם הכותרת, ש"ס תמשיך להיאבק על זכותם של תלמידי הישיבות ותבחן את צעדיה. ש"ס לא מבהירה מה היא מתכוונת לעשות, אבל זה ברור שמבחינת הפוליטיקאים החרדים המשחק הפוליטי הערב נפתח מחדש. הם לא רק מתייחסים לעניין הכלכלי שבאי העברת הכספים, אלא הם רואים בהחלטה הזאת שמגיעה הערב על ידי בגץ סוג של יריקה בפרצופם של לומדי התורה, והם ידרשו תגובה מיידית בממשלה ובכנסת לדבר הזה. ספק אם הם יצליחו להוביל כזאת. אנחנו מדווחים הערב, טלי, על מתקפה חריפה של ראש הממשלה כנגד היועצת המשפטית לממשלה. בתוך השיחות הסגורות האלה, בתוך ההתייעצויות, נתניהו כועס על היועצת המשפטית שלא קיבלה את עמדתו, ואומר בשיחות האלה, בערב מערה שינתה את עמדותיה בעניין חוק הגיוס, אחרי פרישת גדעון סער מהממשלה. זה ניסיון, אומר נתניהו, להפיל את הממשלה. כך הוא מתייחס לחוות דעת המקצועית של היועצת המשפטית
לממשלה, כך גם לפי גורמים שנכחו באותן ישיבות. בשורה התחתונה צריך להגיד, לשכת ראש הממשלה מכחישה את הדברים האלה, אבל הזעם בממשלה הערב על היועצת המשפטית לממשלה הוא גדול מאוד. רק נאמר במילה אחת, השופטים קיבלו הערב החלטה שהיא אפילו חריפה עוד יותר מהתגובה ומהדרישה של היועצת המשפטית.